שלום. קוזאי. מאמר בית. כף באמצע. הוא מחויב שיהיו 18 השעות עיקר בקריאת ימי השבוע, מפני שארץ ישראל שהיא מקום התחלה לקריאת שמות הימים בינה ובין השמש, ואת התחלת הקריאה בשם שש שעות. הבנתם? שום דבר. השאלה, מתי יום ראשון, מתי יום שני? מתי שבת? נו, היה עכשיו, זה עכשיו, זה יום הראשון. כן. אבל במקומות אחרים בעולם. כל אם אני מחלק 360 מעלות, כל מעלה שאתה עובר כדור הארץ אתה משנה 4 דקות. זה לא אותה שקיעה בתל אביב ובירושלים, בוודאי לא בניו יורק. עכשיו פה זה 16, בניו יורק זה 10 בבוקר, כי השמש נוסעת מזרח למערב. שמש זורחת במזרח, שוקעת במערב. מתי יהיה 4? בניו יורק עוד 6 שעות. כשפה יהיה 6 בערב, יהיה שם 12. כשהשבת תיכנס נגיד ב-6 שם, יהיה כבר 12 בלילה. אז לא ידעו שיש אמריקה. חשבו שקצת מתפשט עד אני יודע מה, מתפשט מערבה עד האוקיינוס האטלנטי, ג'יברלטר וזה. ומתפשט מזרחה עד הקצה של סין. הקצה של סין זה התחלת היישוב. כן? אסיה, אירופה, אפריקה, כבר יחד גדול. ומזרחה זה סין. ההפרש בין פה לסין זה 18 שעות. כלומר, אם השמש זורחת עכשיו ב-6 בבוקר, מתי היא תזרח בסין? 18 שעות אחר. כי נוסעת, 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 נוסעת. 18 שעות. ולכן,
יש בארץ ישראל, זה מרכז היקום. למה? כי פה נברא השבת, פה התחילו לשמור שבת, פה השם ציווה שבת. הסין זה 18 שעות מפה, אפשר גם לומר 6 שעות. אם אתה נוסע מזרחה, 6 שעות. מערבה, 18 שעות. אז למה אתה נוסע מערבה? אני לא נוסע, השמש נוסעת. השמש נוסעת מערבה. עכשיו השמש זרחה פה. עוד שעה היא תזרח ועוד איפה, עיראק, עוד שעה, עוד שעה. ועוד 18 שעות. היא תזרח בסין. הגן סין זה 18 שעות אחרים. אז אם השבת נכנסת נגיד בשש בערב, היא תיכנס שם 18 שעות אחר כך. אז יהיה פה 12 בצהריים של שבת, נכון? 12 בצהריים של שבת, השמש תהיה שם, תזרע. אחרי 18 שעות. וכן סין, היא מפגרת איתה עלינו 18 שעות, לגבי השבת. אני לא אומר עם הקדימה שיש שבת, כי הרי כשהשמש נגיד שוקעת שם בשש, פה זה 12 יום שישי, נכון? פה שש שעות השמש תהיה פה. אולי במקום לומר שהיא מפגרת 18 שעות, תגיד שהיא מקדימה 6 שעות. הכל מתחיל מפה. אוקיי. הבנו. עכשיו, ואם אני נוסע מהר, אז השבת נכנסת יותר מאוחר שם. אני רואה השבת נכנסת פה עוד רבע שעה, לוקח מטוס, מגיע לסין תוך רבע שעה. יש לי עוד 6 שעות. עכשיו, אם אדם נוסע לסין מזרח 6 שעות, כל 24 מעלות, 360 מעלות, כל כדור הארץ, וזה 24 שעות. 360 חלקי 24, 15. כל 15 מעלות אני צריך להזיז את השעון שלי אחורה, נכון? אני הולך ברגל או באוטובוס, לא משנה, לכיוון סין, מסובב, מסובב, שעון, כל 15 מעלות,
מסובב את השעון, שעה, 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 שעה. כשאני מגיע לשם, סובבתי את השעון, שש שעות. אבל אם אני נוסע לסין, מערבה, כל 15 מעלות, אני מזיז את השעון, והתבלבלתי. אם אני נוסע לסין, כל 15 מעלות, אני מזיז את השעון אחורה, שם זה יותר מאוחר. אם אני נוסע מזרחה, מערבה, כיוון אמריקה, כל 15 מעלות, מקדים את השעון. אני עלול, אם אני במטוס מאוד מהיר, אני יכול להגיע לפני שיצאתי. מטוס קונקורד, ניו יורק, לונדון, שלוש שעות. אבל הפרש הוא שש שעות. אני יוצא ב-12, מגיע ב-9 של אותו יום. נוסע מניו יורק ללונדון, מטוס מהיר. יוצא ב-12, מגיע, מה? שלוש שעות נסיעה ושש. ותשע. מגיע ותשע. הלוך, זה לוקח לי מינוס שלוש שעות, חזור זה לוקח לי פלוס תשע שעות. אני ממשיך לנסוע, אני מזיז את השעון שלי כל שעה, כל 15 מעלות, כשנוסע לכיוון ניו יורק, מזיז קדימה, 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 מגיע לסין, הזזתי את השעון 18 שעות קדימה. אבל אם אני אסע מזרחה, 16 שעות אחור. אז יש הפרש 24 שעות. כלומר, שני יהודים נסעו לסין ככה, זה לא אותו יום. מסובך. מה אכפת? תחזור לארץ, הכל יסתדר. לא, אני לא יכול לחזור לארץ. למה? זה מלחמת עולם השנייה, וישיבת מיר ברחה לשנגחאי. אז היא רוצה לדעת מתי שבת. ודאי יש הפרש בין פה לשם 18 שעות. קדימה, אחורה. לפי רבי יהודה לוי, אני קובע שסין זה התחלת היישוב. אז שם זה שש שעות לפני, אחרי פה. תמרנו. כשפה שבת, עוד שש שעות שם שבת, מה הבעיה? שש שעות אחר. ככה פסק החזון איש. על פי ספר הכוזרי. אבל יש פוסקים שאמרו לו, למה לא? פעם חשבו שסין זה התחלת היישוב, עכשיו יש אמריקה, אז היישוב מסתרע על כל כדור הארץ.
אפילו בצפון, נכון? אמריקה מתחברת לרוסיה וזה וזה. אז המקום שהתאריך משתנה, מה שנקרא קו התאריך, זה יהיה 180 מעלות מפה, שזה בערך מה שנקרא קו התאריך הבינלאומי גריניץ. גריניץ, גריניץ זה עיר באנגליה. אמנם קו התאריך הוא לא בדיוק ישר, כי לא רוצים שיעבור ביבשת. אחרי באמצע היבשת, שבת שלום, שבוע טוב, זה לא חייב. גם הגויים, זה משגע. אתה רואה, הוא עובר בים. בים לא קורה כלום. נוסעים בספינה, נוסעים במטוס, ענה לשנות יום. עכשיו, אז לא ידעו שיש אמריקה. איפה התחלת היישוב? סין. אם כן, בסין מתחלף התאריך. אתה בא מפה, בא משם. זוכרים את הסיפור מסביב לעולם ב-80 יום? ז'ול ורן. אם הוא מגיע תוך 80 יום, הוא מרוויח כסף, אם לא הוא מפסיד את הכל, הגיע, לקח לו יותר מ-80 יום. ואז נזכר שהוא נסע מזרחה, אז הוא הרוויח יום אחד, הגיע ברגע האחרון וזה 5 דקות, דינג דינג ניסח. זוכרים את הסיפור? פילי הספוג. אבל מישהו לקח את זה לא ללב, לא יהיה לי כלום, לא נורא, העיקר התחתן עם הנסיכה עאידה, מזל טוב. זה אחר כך הם גם התגיירו, הבן שלהם למד פה בישיבה, חוץ מזה שהסיפור לא היה ולא נברא. אבל הוא לא שם לב שהוא הרוויח יום כי הוא נסע מזרח. אז יש פוסקים שאמרו 180. הגרים טוקצ'ינסקי 180, והחזוני שאמר 90. אבל שנגחאי זה בין 180 ו-90. אז הייתה מחלוקת מתי שבת. אז יש שעשו ככה, יש שעשו ככה, יש שיחמירו יומיים. מחלוקת מתי יום הכיפורים. אוי ובוי. מילא שבת יומיים, אבל יום כיפור יומיים. יש עוד הרבה שיטות. איפה קו התאריך? כל פנים, החזון איש הוא פסק כמו הפשט של ספר הכוזרי. למה כמו הפשט? כי ספר הכוזרי אמר 118 שעות. אבל יש אומרים, בסדר, אבל אז לא ידעו שיש אמריקה. הכוזרי לא אמר סין, למה 18 שעות? כי קיבל מן השמיים 18 שעות. אלא בגלל שזה קצה העולם, סין. עכשיו זה כבר לא קצה העולם. אז מול ירושלים. 180 מעלות מפה. שזה בערך גריניץ. הבנתם קצת. ויש עוד שיטות. כל זה התעורר במלחמת העולם השנייה.
עד אז מה אכפת? אין יהודים שם. הגויים, מה אכפת? יש גויים. איים גויים שבאו נוצרים, התיישבו. ההולנדים באו מפה, האנגלים באו מפה, ויש להם מחלוקת אם זה יום ראשון, יום שני. מה איך הם מסתדרים? לא מעניין אותי. הוא מחויב, אם כן נקרא בספר הכוזר. נושא מאוד מעניין קו התאריך. כמובן, הוא לא רק אומר סברה באוויר, הוא מוכיח את זה מסוגיות בראש השנה. אנחנו לא נקרא את הכל, אחרת אנחנו נצא לגמרי מבולבלים. סוגיה מסובכת. כלומר, רבי יהודה הלוי, אנחנו לא מכירים ספרי הלכה שלו, אבל הוא היה גאון גדול. יש בספר הכוזרי פה ושם מפוזרים פסקים, אבל זה הסוגיה ההלכתית הכי כבדה בספר הכוזרי. בסיס לשאלה הזאת. וזה דרך אגב, ארץ ישראל, זה התחלה, קו התאריך, וזה ארץ ישראל. הוא מחויב שיהיו 18 השעות, עיקר, קריאת ימי השבוע. עיקר, קריאת ימי השבוע. מה זה קריאת ימי השבוע? יום ראשון, יום שני, יום שלישי. איך אני יודע על פני כדור הארץ מתי יום ראשון, שני, שלישי? או הכי חמור, מתי שבת? 18 שעות מפה, נוסע, שם זה מתחיל. וכן, שארץ ישראל, שהיא מקור התחלה לקראת שמות הימים, ויבוא הרי ויבוקר יום ראשון, יום שני, יום שישי, ארץ ישראל. ובנצטבין ובמרה ארץ ישראל, נצטבין על השבת, בינה ובין השמש, בית התחלת הקריאה בשם, שש שעות התחלת הקריאה בשם סין, השמש זורחת בסין, ו שש שעות מפה, ולא יחדל להימשך שם השבת למשל, או יום שני, שלישי, לא משנה, פה מדבר על שבת, על תחילת היום אשר התחילה השמש הסיבוב מסוף המערב, וראה אותה שוקעת, והוא בארץ ישראל, וקרא תחילת השבת, עד שיהיה אל אומת ראשו אחרי 18 שעות. מ-6 שעות זה מגיע לארץ ישראל, או 18 שעות חוזר להתחלה. והיה ערב לתחילת סין, ונקרא שם גם כן תחילת השבת. 18 שעות אחרינו תחילת השבת בסין, ונקרא שם גם כן תחילת השבת. והיה סוף גדרי הקריאה, זה ההחלטה הסופית, מפני שמה שאחריו אמנם יקרה באשר הוא מזרח למקום התחלת הימים. קדימה, קדימה, מזרח, המזרח. ואין להימלט ממקום משתתף שיהיה סוף מערבו ותחילת מזרחו. חייב להיות מקום על פני כדור הארץ שהוא סוף המערב ותחילת המזרח. ושם מתחלף התאריך. אין מה לעשות.
והוא, אם אתה נוסע מפה 180 מעלות, אתה נוסע מהר, אתה יוצא ב-12, יום שני ב-12, אתה מגיע שם יום שני ב-4, נגיד. מטוס מהיר. אבל אם אתה נוסע בכיוון השני, אתה יוצא ב-12, אתה גם מגיע ב-4, אבל 4 של מחר. כי כל 18 מעלות אתה צריך לדחות את השעון. יותר מאוחר בסין מאשר פה. עכשיו זה 4:30, שם 10:30. יותר מאוחר, יותר מאוחר, יותר מאוחר, יותר מאוחר. אני נוסע לגריניץ, 18 שעות, עד ש... לא, גריניץ זה פה. כיוון עבור מגריניץ, אני נוסע, מזיז שעון, מזיז שעון, מזיז שעון, אני נוסע בכיוון סין, הזזתי את השעון 12 שעות יותר מאוחר. אני נוסע דרך אמריקה, הזזתי את השעון 12 שעות מוקדם. אני מגיע מפה ומפה, זה לא אותו יום. אז חייב להיות מקום שזה מתחלף. מה שנקרא קו התאריך. אתה לא יוצא מזה. ואין זה בדין תורה בלבד. זה לא קשור לתורה רק. תורה ודאי קשור. מתי שבת, מתי יום ראשון. יום ראשון, שני, קריאת התורה וחגים. אלא בדין הטבע גם כן. כי הנה לא ייתכן שיהיו ימי השבוע נקראים בשם אחד בעצמו ליישוב כולו, אלא כשנקבע מקום שיהיה התחלה לקריאה. יש יישוב, לא יכול להיות לאלה זה יום ראשון, לאלה זה יום שני. זה חייב להיות אותו יום. ומקום קרוב אליו לא יהיה מזרח לחברו, אלא אחד מזרח גמור ואחר מערב גמור. זה שיא המזרח, קלופ, שיא המערב. קופץ. זה הקצה של המערב, אתה נוסע מערבה לסין, נוסע, נוסע, נוסע מערבה, מגיע, עצור! פה סוף המערב. נוסע לכיוון אמריקה, עצור, פה סוף המזרח, עברת מטר, מסוף המזרח עברת לסוף המערב. חייב להיות. הטבע. אם לאו, לא תשלם לימים, קריאת שם ידוע. לא יהיה שם קבוע לימים, יהיה אנדרומוסיה. מפני שכל מקום עם מעגל אמצע הארץ, מזרחים ומערבים יחד. יש אנשים שכל מקום שבאו לביקור, לכיבוש, אלה מהמזרח, אלה מהמערב, ותהיה סין, מזרח לארץ ישראל, ומערב לתחתית הארץ. לעומת תחתית כדור הארץ, מה יש שם? מים. עכשיו יש אמריקה. ותחתית הארץ מזרח לסין ומערב למערב, במערב מזרח לתחתית הארץ ומערב לארץ ישראל, שכך לא יהיה מזרח ולא מערב, לא תחלה וסוף, ולא שמות יהודים לימים, וסדר הנזכר נתן שמות יהודים לימים ארץ ישראל.
הבנו, חייב להיות מקום שזה מתחלק. טוב, כיוון שאתם כבר מתבלבלים, אנחנו קצת נדלג באותו סעיף קו בסוף. הרי שידיעת שבתות השם ומועדי השם תלויה בארץ אשר היא נחלת השם. כל השבת זה בכל מקום בשעה אחרת. פה שבת, באמריקה עוד לא שבת, בסין מזמן שבת. אבל האם, מתי יש שבת, זה קשור לארץ ישראל. זאת בנוסף למה, אם כן אתה רואה, מה שאמרתי לך, שארץ הקודש היא קובעת לא רק קדושת המקום, אלא קדושת הזמן. זה היה ביות ח' דה כי שבתות השם ומועדי השם אמנם הם תלויים בנחלת השם. אני לא מבין, אז הוא מסביר. הרי הסברנו בריחות ולא הבנתם כלום, שידיעת שבתות השם ומועדי השם תלויה בארץ אשר היא נחלת השם. זאת בנוסף למה שכבר למדת, מיותה נקראת הר קודשו. זה משהו אחר. קודם דיברנו על קדושת הזמנים. שם מדברים על קדושת המקום. הר קודשו, ואדום רגליו, ושער השמיים, וכי מציון תצא תורה. כי קשה להסביר. במה הארץ הזאת היא קדושה? אני מסתכל עם משקפיים. אותו סוג אדמה כמו בארצות אחרות. נכון. לא כל דבר רואים. גם קדושת השבת לא רואים עם איזה משקפת. גם קדושת עם ישראל לא רואים עם איזה מיקרוסקופ. מיקרוסקופ יהודי. לא. אבל זה קיים. ומה שהיה מתאבות, תאבות, תאבות לדורבה. והיא בידי עובדי עבודה זרה, אבל בי שהייתה בידי עבודה זרה, אברהם אבינו היה פה וחזר לפה ולך לך, ויצחק אבינו לא זז מפה, ויעקב אבינו הצטער שהוא צריך לצאת מפה, והיא כספה לה. יעקב אבינו כוסף לארץ ישראל והוא נשיא את עצמותיהם אליה. אין לי ברירה, אני נקבר במצרים, וכשאתם עולים לארץ ישראל תביא את העצמות. אז אתה רואה שיש קדושה לארץ הזאת. כיעקב ויוסף, גם יוסף ציווה, ותשוקת משה לראותה ונמזזה ממנו והיה בצער והתחנן אל השם. מאות מאות תפילות. ואחר כך הוראתה לו מראש הפסגה. ומה שהיה מתשוקת האומות, גם הגויים יודעים שזה ארץ הקודש. פרס, הודו, יוון וזולתם, לקריב בשבילם ולהתפלל בדם בבית ההוא המרומם, תתפללו בשבילנו. האמינו שזה מקום קדוש. עד היום הזה רוצים לקחת ירושלים, הנוצרים רוצים, המוסלמים נוצרים, עיר מקודשת לשלושת הדתות ושאר הבנים. ומה שנתנו מממונם על המקום ההוא, דוד המלך קנה
את הר הבית במאה וכסף, ויעקב אבינו קנה את שכם במאה כסיתה, ואברהם אבינו קנה את מערת המכפלה ב-400 שקל כסף. הוציאו הרבה כסף לקנות. אף על פי שהאמינו בחוקים אחרים, אף על פי שגרו פה עובדי עבודה זרה, בכל זאת הייתה קדושה לארץ, הם רצו להיות. מאחר שלא קיבל אותם החוק האמיתי, כל הגויים האלה לא נכנסו לתורה, הם עבדו עבודה זרה, בכל זאת רצינו את הארץ הזאת. ומה שיש לו היום מן הרוממות, גם היום בזמן רבי יהודה הלוי, ארץ קדושה, ליבי במזרח ונוחי בסוף מערב, עליו שנעדרת ממנו השכינה הנגלית. השכינה נמצאת, אבל אין ניסים ונפלאות שכל הקומות חוגגים אליו, מתפללים אל כיוון ארץ ישראל ומתאבים לו זולתנו. למה אנחנו לא? למה הם חוגגים פה אנחנו לא? מפני עונסינו ועונשינו, אנחנו אנוסים דוחן הבגיע פה, אנחנו נענשים כי חטאנו. ומה שהזכירו החמים על התא ממה שירח סיפורו, אני רק מביא לך מדברי חז"ל, אבל אם אני צריך להביא לך מדברי החכמים, זה לא יגמר. תביא, אמר הכוזרי, אשמיני מזה מה שיש אצלך מחמודותיה, תספר לי מן המחמדים, מן השבחים של ארץ ישראל, מה שיש בתורה שבעל פה. מדבר הרבה הרבה על ירושלים, אחר מדבר על בית המקדש, שאלה, האם קדושת ארץ ישראל היא תוצאה של קדושת המצוות שעושים בארץ, מצוות להיות בארץ, או מצוות להיות בארץ הן תוצאה של קדושת ארץ ישראל? תשובה, הדבר השני. מקיימים מצוות, לא מקיימים מצוות, עובדים עבודה זרה, עצוב מאוד, אבל הקדושה של הארץ היא מוחלטת. עד היום הזה יש יהודים שלא מתלהבים ולא עולים לארץ, גם יהודים ירא שמיים, גם יהודים חילוניים, הם לא מבינים קדושת ארץ. איך זה קרה? הוא אומר בהמשך.
התרגלו. קשה מאוד לחלץ מהרגלים. הרגלים קטנים שהוא רגיל, לא יודע, לגרד את הראש, והרגלים חמורים מאוד, כמו להיות בגלות. 2000 שנה בגלות, התאהבים בגלות. הרגלים. לכן תקועים שם, עד היום הזה. עליו כל הניסים והנפלאות, חצי עם ישראל פה, חצי שם. החילונים הם טענות, אבל גם אנשים ירי שמיים. אתם לא מבינים מה שאמרנו כל זה. יש להם תירוצים והסברים. טוב, השם ירחם. בסוף כולם יבואו.